שלום לכם, אנחנו היום נלמד על גרף שמקביל לאחד הצירים, אז בואו נתחיל. קודם כל אנחנו מתחילים כל שיעור במשפט חכם, והמשפט החכם שלנו היום אומר, קושי, אני כאן עם העת בצבע סגול, קושי הוא אתגר שאיתו אפשר להתמודד, נכון? אם יש לנו בעיה שהיא קשה, ניקח את זה כאתגר ונראה כיצד להתקדם. להתמודד. המשוואה y שווה ל-b מייצגת ישר קבוע המקביל לציר ה-x. שימו לב, מקביל לציר ה-x. y שווה ל-b מקביל לציר ה-x. זה בדיוק הפוך. כש-y שווה ל-b הוא מקביל לציר ה-x. כש-x שווה ל-k הוא מקביל לציר ה-y. והשיפוע שלו a שווה ל-0. כלומר, הזווית שהוא יוצר עם ציר ה-x שווה ל-0. גובה המדרגה הוא 0. ועכשיו, אני כאן, המשוואה x שווה ל-k, מייצגת ישר המקביל לציר ה-y, שימו לב. מקביל לציר ה-y, והשיפוע שלו a אינו מוגדר. כלומר, הזווית שהוא יוצר עם ציר ה-x שווה ל-90 מעלות. אז בואו נראה. אמרו לנו שהמשוואה y שווה ל-b, היא מייצגת ישר קבוע, המקביל לציר ה-x. אז פה אנחנו רואים את ציר ה-x, נכון? זה ציר ה-x. אנחנו רואים שהישר הזה מקביל לציר ה-x. אז אמרו לנו שהוא יהיה מהמשוואה y שווה ל-b, ומה שאנחנו רואים פה y שווה ל-b, זה המשוואה הזו y שווה למינוס 3. באמת יש לנו פה מינוס 3, ואז יש לנו את הישר שמקביל לציר ה-x'ים. ונעבור הלאה. התאימו. ניקח קודם צבע, התאימו פתרון גרפי, פתרון לתיאור הגרפי. שימו לב, בכל מערכות הצירים אותו קנה מידה. טוב, אז רוצים לדעת, למשל, על A, למי הוא שווה? למי הוא מתאים? לאיזה גרף? אז קודם כל, אני יודעת שהשלוש הזה זה ציר, זה X, הנקודה היא על ציר ה-X, ו-Y זה הנקודה 2. אז אני צריכה לחפש איזשהו גרף שעל ציר ה-X'ים בכיוון חיובי, הנה אני רואה פה, יש לי פה כיוון חיובי על ציר ה-X ופה כיוון חיובי על ציר ה-X וגם פה. השלושת אלה באים בחשבון, זה לא בא בחשבון כי זה על ציר ה-Y. Y שווה ל-2, זה חיובי, זה חיובי, פה הוא חיובי ופה הוא שלילי, אז הוא לא נחשב. אז לא A ולא D. אבל או C או B. ומה אומרים לי? פה ה-X יותר גדול מה-Y. כאן אני רואה שה-X יותר גדול מה-Y, ולכן הוא מתאים ל-A. הוא מתאים ל-א', זאת אומרת. א' זה יהיה C. אז פה נכתוב C. ב', 2 ו-3. אותו דבר, אבל הפוך. 2 ו-3, נראה לי שזה B. 2 ו-3 זה B וזה ב'. ב' מתאים לו. ועכשיו, בואו ניקח את אלה. אז אנחנו כבר פתרנו 2, ועכשיו נשארו לנו 2 אלה, A ו-D. אז בואו נראה. ה-X שלנו הוא במינוס. אז בואו נראה איזה X במינוס. ה-X הזה הוא במינוס. נכון? זה מינוס 2, וה-Y, זה ה-Y, הוא פלוס, הוא חיובי. זה y חיובי. אז אני רואה שג' זה d. זה ג' ולידו נרשום d. מה עוד אני יודעת? אז מה שנשאר זה a, שהוא ד'. זהו. וסיימנו.